אמר בשמואל בר נחמן, אלה תולדות יעקב יוסף. לא היה צריך לבימר כן, אלה תולדות יעקב ראובן, אלא מה תלמוד אמר יוסף, אלא שכל מה שהראה לזה, הראה לזה. מה זה נולד מהול, אף זה נולד מהול, מה זה אמו הקרה, אף זה אמו הקרה, מה זה אמו ילדה שניים, אף זה אמו ילדה שניים, מה זה בכור, אף זה בכור, מה זה נתקשה עמו בלידה, אף זה נתקשה עמו בשעת לידה, מה זה אחיו שונא אותו, אף זה אחיו שונאים אותו, מה זה אחיו ביקש להורגו, אף זה ביקשו אחיו להורגו. וכך המדרש ממשיך ומפרט את הדברים הדומים שבהם יעקב דומה, בהם יוסף דומה ליעקב. מה שקורה לו, קורה לו, שבהרבה מאוד מובנים יוסף הוא הממשיך של יעקב. אבל אני שאלתי את עצמי, מה שונה בין יוסף? הרבה דברים דומים, אבל מה שונה? זה תיאורים כמובן של התורה בין יוסף ובין יעקב. אז אחד הדברים, קודם כל הדבר שהוא בולט, שניהם חולמים חלומות, אבל החלומות של, שלהם שונים. החלום של יעקב חלום מאוד שמימי, רואה סולם ומלאכים, ואילו החלום של יוסף זה חלום מאוד ארצי. אמנם יש שני סוגים, חלום של השמיים והירב 11 כוכבים, או חלום של מעלמים עלומים בתוך השדה, אבל זה חלום הרבה יותר אנושי, לא חלום מלאכים של, וזה הרבה יותר מזה, בגלל ש יוסף הגיע למקומות הרבה יותר נמוכים, הרבה יותר קשים. יעקב עם כל הבריחה שלו ועשיו וכן הלאה, בסוף הוא עובד בבית לבן, טוב, לבן מרמה אותו, עשרת מונים, אבל הוא בסדר, בסך הכל מצבו טוב. אף פעם יעקב מצבו לא רע לגמרי, אולי יש איומים עליו, לבן ביקש לעקור את הכל, אבל האיומים לא באמת מבשילים לשום דבר משמעותי. ואילו יוסף לא כך, יוסף הוא ממש בתוך הבור, נכון? מים אין בו, נחשים, הבורק אין בו מים, אין בו מים, יש בו נחשים ועקרבים. אחרי זה פעם שנייה, זה פעם אחת בבור בהתחלה, פעם שנייה זורקים אותו לבור. עוד אחרי סיפור של פוטיפר, הוא במצבים, להיות בבור של אסירי המלך זה לא תנאים של הכלא הישראלי. המפרשים נחלקים. עם המקום אשר אסירי המלך אסורים שם, זה אומר שהם מקבלים תנאים יותר טובים או פחות טובים, אבל בכל אופן זה ודאי לא, ודאי זה מקומות הרבה יותר קשים מאשר יעקב. דבר שני שהוא עוד יותר בולט, לא מתוארת התמודדות רוחנית של יעקב. יעקב לא עמד בפני פיתויים, לפחות לא מתואר שהוא עמד בפני פיתויים. הפוך, אולי הוא אמו, רבקה, ניסתה לפתות אותו לשקר, והוא בכלל לא רצה, הייתה צריכה לשכנע אותו, להגיד לו, להגיד לך בני. ויוסף עומד בפני הפיתוי הגדול, בפני הפיתוי של אשת פוטיפר, שזה כל הסיפור, בדרך כלל אין סיפורים כאלה של פיתויים, ולעמוד מול הפיתוי, אין לא כך סיפורים כאלה בכלל בתורה ובתנך, אבל זה סיפור מאוד, זאת אומרת, יש הרבה דברים שדומים, אבל הנקודה הזאת, שיוסף מגיע למקומות הרבה יותר קשים, הרבה התמודדויות הרבה יותר קשות מיעקב, זה ממש עולה מול המתבונן בפרשה שלו. אז בשביל לברר את דמותו של יוסף, אנחנו צריכים ללכת לעולם הפנימי. לא יודע אם מישהו זוכר מסוכות, אבל ברוב המקומות, יש שאלה האם יש האושפיזין. השאלה היא איך נספור את האושפיזין. אז ברוב המקומות נהגו ישראל שיוסף הוא האושפיז השישי. למרות שמבחינה, כלומר אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד, ככה מקובל. למרות שמבחינה היסטורית, זה לא כך, נכון? לא? אברהם, יצחק, יעקב, היה צריך להיות יוסף, משה, אהרון ודוד, מסדר ההיסטורי. למה יוסף הוא שישי? אז יש פה הסבר פנימי מאוד ארוך, שכמובן פה זה לא המקום. רק אגיד שהמקובלים ייחסו או קישרו את שבעת הרועים, את שבעת האושפיזין, לספירות. והפסוק שמבטא את הספירות זה פסוק מאוד מפורסם, אומרים אותו כל יום, לך השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד, כי חול בשמיים ובארץ לך השם המלאכה.
יש גדולה, גבורה, תפארת, נצח ועוד, וככל בשמיים ובארץ. ויוסף הוא המידה של ככל בשמיים ובארץ. ובשביל להבין את עומק הדברים, אז נצטרך עכשיו נפרט את דמותו של יוסף. מה זה אומר ככל בשמיים ובארץ? יש ביטוי בזוהר, דאחיד בשמיים ובארץ. זאת אומרת, מה שיוסף מתייחד בו, זה היכולת לשלב בין השמיים ובין הארץ. האבות, כביכול, אברהם, יצחק, יעקב, משה ואהרון, יש בהם סעד שהם בשמיים. הם פעלו בארץ וכן הלאה, אבל כמו שאמרתי קודם, גם כשהם פעלו בארץ, זה לא, אברהם אבינו, לא היה, בסוף תמיד היה על הרגליים. היה רעב, ירד למצרים, לקחות אשתו, תמיד היה על הרגליים. יצחק אבינו, גם כן, יעקב, היו התמודדויות, אבל הם לא היו בתוך המצב הקשה. מי שהיה חווה את המצבים הכי קשים, זה יוסף. החל מזה שהם מכרו אותו אחיו, וחלה בזה שהוא במצרים. מצרים זה לא בדיוק, כן, אברהם, יצחק ויעקב בסוף, הם, גם משה ואהרון, תמיד היו בתוך חברה יהודית, חברה טובה, השמיים כמה שזה, טוב, יעקב בבית לבן, בהתחלה היה יותר קשה, גם זה משפחה שלו, אחרי הכל. רחל ולאה היו זה, ויוסף, אין כלום. בסוף יוסף לוקח את אסנת, אבל כל הזמן הזה הוא מצבו קשה, הוא לבד בסביבה עוינת. והוא בשיא הארץ, ויחד עם זה הוא בשמיים. הוא תמיד, נגיד את זה לביטוי שלנו, מחזיק ראש מעל המים. ואני רוצה עכשיו להמחיש את זה בכמה דוגמאות מתוך חיי יוסף. קודם כל, בפרשה, זה בעצם בפרשה הבאה, יוסף מגיע למצרים, מה שהיה נמכר, חוזר, בפרשת יורד מגדולתו, בפרשת מקץ הוא שוב חוזר לגדולתו. והרמב"ן שואל, הרמב"ן אומר, בפרשה הבאה כתוב שיוסף מתנכר אל אחיו, שואל הרמב"ן, למה לא רצה, כאילו, אומר הרמב"ן, אלא כן, לא רצה להגיד להם, אני יוסף אחיכם? למה הוא ככה מצייר את אחיו וכן הלאה? מה המהלך הזה שהוא עושה? אומר הרמב"ן, את הכל עשה יפה בעיתו לקיים החלומות כי ידע שהתקיימו באמת. לא חשוב להיכנס על מה היתר לצייר אחרים, אבל הרמב"ן מגלה סוד, שכל החשבון, כל הזמן כשיוסף נמצא במצרים, יש לו בראש את החלומות שהוא חלם. חלומות, כמו שאמרנו, חלומות מעשיים מאוד. החלומות שאומרים שהוא המלך, הוא המושל, הוא כל הזמן חי את החלומות. הם ממתינים אצלו לשעת הכושר. היית חושב שאחרי כל כך, שאחרי כל כך בשנים, עכשיו שאלת החשבנת השנים, אבל שזה זונח אותו, שגמרנו. לא, יש לו, הוא ברור לו שיש לו שליחות, והוא מבין שזה מה שהוא צריך ליישם את זה, ליישם את החלומות. גם אם עכשיו זה אומר להתנכר לאחים וכן הלאה, שמעתם, לסתם יוסף היה מעוניין באיזה חברה טובה וראויה. יש לו שליחות אלוקית מימוש החלומות שהוא חותר לממש. ומאוד מעניין, יש התורה כותבת על יוסף והתאפק. גם זה הפרשה הבאה, ואחרי זה כתוב לא יכול יוסף להתאפק. הדמות שכתוב עליה בפירוש איפוק, בתורה מי זה? יוסף. האיפוק זאת אומרת, אני מבין שיש לי פה משהו גדול ושהמציאות עדיין, ואני צריך להופיע אותו במציאות, וצריך סבלנות איך אני מופיע אותו במציאות. יש לי פה פער, אני חי במציאות מאוד קשה, אני רוצה לממש חלומות, בשבילהם אני חייב להתאפק. אני חייב לעשות לאט לאט, שלב שלב, איך אני מממש את המטרה הגדולה. זה מאוד לא פשוט. בסוף הפרשה, ולא זכר, שר המשקים את יוסף וישכחהו. אז אומרים חז"ל, יש מדרש שכולם תמאים עליו. המדרש אומר, אשרי הגבר אשר לא פנה אל רהבים, כלומר שלא שמח על אחרים, זה יוסף. ככה המדרש אומר. אשרי הגבר אשר לא פנה אל רהבים, זה יוסף. אז תמאים כולם. הפוך, לא? הרי הבעיה היא שהוא בטח בשר המשקים, לא? זה הבעיה. מה קונה?
אשרי הגבר שלא פנה על רעבים, זה יוסף. הפוך, הוא פנה על רעבים, לכן הוא נענש וישכחהו. אומר הנציב, היינו, מזה העונש שמענו, ויוסף הצדיק מעולם לא פנה לרעבי בני אדם. משום מה הכי נענש כהיום. ומזה שמענו אישורו, שאשריו, אם לא מקבל שכר על מנהגיו הטובים, לא נענש כשעבר עליו היום. נציב מאוד מעניין. הוא אומר ככה, תשמע, מאחרים, זה שאחרים עכשיו עושים השתדלות, ומבקשים משר המשקיעים, מי שאוחר לא יוסף היה עושה את זה, זה היה בסדר. אבל יוסף הוא היה דמות שעם כל הפעילויות שלו, הוא היה תמיד בוטח בשם, ונדרש ממנו להמשיך בביטחון בשם. ובנקודה מסוימת הוא לא מספיק בטח בשם. לדרגתו הוא כאילו יותר מדי הוא פעל במציאות. לא, הוא היה צריך לתת למציאות. מישהו אחר שהיה עושה את זה בסדר, אבל יוסף, אני מתכוון להגיד שזה, להחזיק ראש מעל המים, או כל הזמן לשאת החלומות, זה גם אומר איך לשלב נכון. השתדלות וביטחון. כמה אני פועל, וכמה אני אומר, הקדוש ברוך הוא יעשה. זה איזון מאוד מסובך. ומי שהיה מיוחד באיזון הזה, כמה לעשות וכמה לתת לקדוש ברוך הוא לעשות, זה יוסף. מקום אחד הוא באמת שאפר את האיזון, אז הוא נענש לרוב מעלתו. אבל זה הייתה מעלתו, שהוא תמיד יודע בדיוק כמה לעשות וכמה לא. וזה גם, תמיד, כל הסיפור של יוסף והאחים זה גם החלק מזה. כולם שואלים שיעקב שולח את יוסף למור לכנה ראה את שלום אחיך ואת שלום הצון, מה יוסף חושב? מה האחים לא יעשו לו כלום? מה יוסף פחד שהאחים יעשו לו משהו? מה זה? הוא אומר לי, יעקב הנני, הוא לא אומר, לא, הוא הבין שהוא צריך לעשות את יעקב, ומה שאם האחים יעשו לו משהו, יעשו, וגם לפי רשי, אומרים, נלכה דותיינה, שהוא הולך למכלי דתות, הבין שבו איום, לא, הוא מבין שפה הוא נותן לקדוש ברוך הוא לנהל את ההישג, וכן הלאה. אז עוד פעם, יוסף מתייחד בזה שהוא מחזיק בשמיים ובארץ. הוא מצליח לשלב גם במקומות הנמוכים ביותר, הוא מצליח במרכאות להחזיק ראש. והבאנו לזה שתי דוגמאות. דוגמה אחת זה כל הנושא של מימוש החלומות, שהוא חותר על זה במציאות בכל מצב, וגם אם זה דורש ממנו איפוק והתאפק. והדוגמה השנייה, שהוא היה לו יכולת מיוחדת לשלב השתדלות וביטחון בשם. זה מאוד מעניין שיוסף הוא היחידי שמתפצל לשניים, מנשה ואפרים, נכון? למה הוא מתפצל לשניים? כי בסוף יש פה שני צדדים, הצד האלוקי והצד האנושי, ומנשה ואפרים ככה מתפצלים, כן? חז"ל אומרים שאפרים היה בתורה לפני יעקב אבינו, ומהמליץ בנותם, מי שהיה ככה בעסקי הארמון היה מנשה. זה משהו, עוצמה כל כך גדולה של חיבור שמיים וארץ, שטוב, בילדים זה כבר טיפה נפרד, אפרים ומנשה, וזה קשור אחרי זה ליעקב ששם את אפרים לפני מנשה, לא ניכנס. יש רב צדוק יפה יפה. הוא אומר שיש בזוהר, ב-18, יש 12 ברכות. לפני שהוסיפו, יש 12 ברכות אמצעיות, כן, 3 ראשונות שבח, 3 הודעה, ו-12 ברכות אמצעיות, שהן כנגד 12 השבטים. אבל אנחנו הוסיפו עוד ברכה. איזה ברכה הוסיפו? ברכת המינים. אומר רב צדוק, יש לומר, דברכת המינים תקנו כנגד שבט יוסף שנחלק לשניים, מנשה ואפרים. דמידת יוסף, כי כל בשמיים ובארץ, דאחיד בשמיים ובארה. שלדי מידתו, ייחוד כושב ריחו ושכינתה, שמיים וארץ, והוא מנגד לקליפת המינים שמפרידים הייחוד. המינות, הנצרות, הרב מדבר על זה הרבה מאוד, יש תפיסה כזאת אצל הגויים של יאוש, שאי אפשר לחבר. או שאתה פרוש ומתנתק מהכל, או שאתה חי בתוך העולם הזה. שאי אפשר לשלב בין השניים. וזה המינים. ואנחנו, זה ברכת המינים תוקנה, ה-13, כנגד יוסף, מנשה ואפרים, להגיד שלו שיש אפשרות וצריך, ואנחנו מחויבים לעסוק בשילוב הזה. זה שילוב מאוד מאוד קשה להחזיק בשם ובארץ. כל הזמן להיות בתוך המציאות, ומצד שני להחזיק ראש מעל המים. אבל זה מה שנדרש מאיתנו. אני רוצה קצת, כל מה שאמרנו ברמה הגבוהה, אני רוצה לרדת אלינו, ליסוד. ואמר רב בלעי משום רבי יצחק מגדלה, מיום שפרש יוסף מאחיו,
לא טעם טעם יין, דכתיבו לקודקוד נזיר אחד. רבי יוסף בן חנינא אמר, אפן לא טעמו טעם יין, דכתיב וישתו וישקרו עמו. מה הפשט שיוסף לא טועם יין? לא טעם יין. יין, שכרות, סמים, בין שכרות לסמים, קלים, קשים. מה הבעיה בהם? אפשר להגיד כל מיני כיוונים. הבעיה בהם, אחת הבעיות, מה שנוגע לענייננו עכשיו, שזה גורם לך לא להחזיק ראש. אתה שוכח את המטרה שלך. אתה שוכח את ה... בעגה קוראים לזה לדפוק את הראש, זאת אומרת שאתה שוכח את השמיים. טוב, זה תמיד אתגר. זה תמיד שאלה כמה אני זוכר. אבל הדברים האלה, העגה המקצועית, חומרים משנה תודעה, זה אומר שאתה שוכח מה קורה איתך. אתה לא מאופס. וזה דבר נורא והיום, כי הבסיס שלנו לעבודה בעולם זה להיות מאופס. מה הכוונה יוסף לא פתאום טעם יין? הוא תמיד היה מאופס, הוא תמיד זוכר, כמו שאמרנו, זוכר איך להמש את החלומות. לא רק זה, הוא זוכר גם לשמור על שם שמיים. במצרים, הוא לבד, במצרים כולה עובדי אלילים, כולה פרוצה בעריות, והוא תמיד זוכר מה קורה איתו, מאיפה הוא בא, לאיפה הוא הלך. זה לא קל, יש התמודדויות, יש ניסיונות, יש את פוטיפר, אז זה ניסיון מאוד קשה. דמות יוקנו נראה לו, דוקנו של אביב נראתה, הרבה תהפוכות, אבל בסוף הוא לא טועם טעם יין, בסוף הוא תמיד מפוקס. וזה מוטל עלינו כל הזמן. אנחנו לא תמיד, לא כל דבר אנחנו יכולים לעשות ולפעול וכן הלאה, לא תמיד אנחנו ככה בזה, אבל תמיד צריך להחזיק ראש. מאיפה אנחנו באים, לאיפה אנחנו הולכים. הדבר הזה, במיוחד, במיוחד נכון, במידתו של יוסף, מה שמפורסם, קדושת הברית. דיברנו על העולם הפנימי והספירות שמקבילות גם לשבע ההורים, מקבילות כנגד דברי הגוף, ויוסף מכוון כנגד דבר הברית, דברים אני חושב ידועים. הברית, הקשר בין איש ואישה, כוח היצר, זאת הנקודה שהכי מאתגרת אותנו, בנקודה הזאת של להחזיק בשמיים ובארץ. של להצליח שאני מאופס. זאת אומרת, אנחנו לא נוצרים, ואנחנו מטיפים כמה שאינטימיות וקדושת הגוף, כמה הגוף זה דבר תמה, והיצר זה דבר תמה. חס ושלום, אנחנו מאמינים, אדרבה, אדם חי עם אשתו בקדושה וטהרה, איש ואישה זכו שכינה ביניהם. אבל מצד שני, אתה צריך תמיד להיות עם הראש בשמיים. ולא חז ושלום שאתה תובע בארץ. וזה היסוד של קדושת הברית, בגלל שבדברים, לא כל דבר נפגשים גובהי השמיים ועומקי הארץ. לא כל דבר כל כך לופת אותנו מצד אחד, ומצד שני זה פוטנציאל לשיא הקדושה. ולכן יוסף הוא כנגד קדושה, הוא קדושת הברית, זה אומר שאני תמיד זוכר. אני לא מאבד את עצמי. אם דיברנו קודם על שכרות וסמים, אז בצד השני, גם היצר יכול לאבד אותי. אדם בגלל יצר המין מגיע למקומות עזועים, הוא בעצמו לא מאמין שהוא מגיע למקומות האלה. ואחד הדרכים להתמודד עם זה, זה להחזיק ראש. לזכור מה אני, מה אני רוצה מעצמי, מה אני, למה אני מכוון, מי אני. להיות כל הזמן להחזיק בשמיים. זה לא קל, זה מאוד לא קל. גם ליוסף זה לא היה קל. מישהו פעם, נראה לי שכתוב בספרים, שסגולה להתמודד עם אדם, יש לו יצר הברית, אז עם היצר להתמודד, זה לקרוא את הפרשה, לקרוא את שישי של פרשה, שישי של פרשה שלנו, על ההתמודדות של יוסף עם אשת פוטיפר. זה מאוד קשה, וגם יוסף עצמו, הביטוי הוא, ביטוי מאוד מעניין, וינוס ויצא החוצה, כן? יוסף בורח, לברוח מהחטא. אתם יודעים, אם אומרים שלברוח, זאת אומרת, מתי אתה בורח? אתה בורח כשאתה מראה, כשיש איום אמיתי, אם אין איום אמיתי, לא, כן, זה מתקשר למה שאמרנו קודם, אצל אבות אחרים, לא ראינו שהם ברחו מחטאים, לא השייך. לפעמים יש חזל אומרים, חטאו פה, חטאו בזה, אבל לא המושג הזה, התמודדות זה בריחה. אבל זה לא פשוט, זה וינוס ויצא החוצה. ויש חזל אומרים, זה דורש ביאור בפני עצמו, אני רק אזכיר את מה החזל, הים ראה וינוס, חזל אומרים, מה ראה הים? ראה ארונו של יוסף, כי כתוב על יוסף, וינוס ויצא החוצה. לא נגיד עכשיו על זה, אבל ההבנה היא שקריאת ים סוף, זאת אומרת, איך אני קורא את ים סוף? רק על ידי כל הזמן לזכור מי אני, מאיפה אני בא, לאיפה אני הולך, מי אני באמת. ויחד עם זה, כמובן, לחיות את החיים בעוצמה, בקדושה ותאווה.
עוד דבר, כתוב על יוסף, שבכל אשר הוא עושה, השם מצליח בידו. יוסף בבית המצרי, והשם מצליח בידו. קודם כל, זה סתם שאלה מעניינת. כל מי שלא יודע, כל מי שמתעתד להיות, או היה מק של טירונים, איך זה ליוסף להיות אחראי על עבדי פוטיפר? מה דעתכם? איך הוא מצליח? כמה עבדי פוטיפר מעוניינים לעבוד, וכמה יוסף צריך להכריח אותם, ואיך יוסף מכריח אותם לעבוד? שאלה? שאלה, זה גם דורש. גם דורש להחזיק בשם ובארץ. להטיל משמעת מצד אחד, מצד שני, חז"ל אומרים, שם שמיים שגור בפיו, כל הזמן הוא מחובר לריבונו של עולם. אבל זה מעבר לזה. ואני אגיד דברים מפורשים ופשוטים. אנחנו לקראת קמפיין, והתחושה, אני חושב של הרבה אנשים שאמרו לי, שזה עכשיו אתה מתלכלך, צריך ללכלך את הידיים, כל מיני ביטויים כאלה. אני לא כך אוהב, לא אוהב בכלל את המינוח הזה ללכלך את הידיים, אני לא חושב שהוא דבר נכון. אני אגיד את זה משהו אחר. אנחנו חוזרים עוד פעם, דיברנו קודם על קדושת הברית, בתחום של היצר, יש עוד דבר, יש עוד תחום כזה, שתחום הממון. זה באמת מאוד מאתגר, להתעסק בתחום הממון ולהחזיק ראש מעל המים. זה לא קל, זאת אומרת, זה מאוד, אדם אומר, לא נעים להתעסק עם זה. זה בדיוק אותה פרישות שאנחנו זה, אתה אומר, זה חוכמה גדולה, כאילו שמישהו אחר יעשה את זה. סליחה אדוני, ככל בשם ובארץ, זה מידתו של יוסף. יוסף לא מגיע לבית פוטיפר, והוא רק מנסה רק לעשות מה שהוא חייב, פה שם ושאר הזמן יושב ולומד. לא, הוא מבין שעכשיו המטרה שלו, כחלק מהגשמת החלומות, המטרה שלו זה להצליח ולהיות על בית יוסף, ואחרי זה מורדים אותו וזה וכל החשבונות, ואחרי זה במצרים, יש לו את כל מצרים הוא מנהל בשביל הרעה, ולחלקל את האחים בשני הרעה, ואחרי זה יש פה מערך שלם שיוסף הכל הזמן. זה באמת לא פשוט, אבל זה המשימה שלנו בעולם, דאחיד בשמיו ואחה. אז נכון, בדרך כלל, או רוב הזמנים, או רוב המקומות, בחורי ישיבה לא נזקקו לזה, והיה מישהו שהיה אחראי לגייס את הכספים, וזה הבעיה שלו. טוב, החליטו, בשנתיים האחרונות הישיבות ראו שזה לא הולך, או שצריך משהו אחר, לא משנה עכשיו, ומבינים שכל אחד צריך לעשות את זה. אז גמרנו, אז אנחנו מתגייסים למשימה, ככל בשמיו בארץ. אני רוצה ואני מתייחס פה לשני טענות. בדיבורים שלי עם אחורים ואברכים, עלו שתי בעיות מרכזיות. בעיה אחת, זה לא נעים, לא זה, אתה משנורר, אנחנו מסתכלים עליך, איך זה. נכון, באמת זה לא נעים, באמת מביך. ואני גם כן יחד איתכם באותה סירה, גם אני עושה טלפונים וגם אני זה אנחנו. אבל, זה מידתו של יוסף. אנחנו חייבים לפעול בתוך הארץ, אין מה לעשות. אם צריך כסף, זה לא מילה מגונה, אז אנחנו צריכים לפעול בכלים של עולם הזה. אם אתה רוצה, אנחנו שואפים לפעול בכלים של עולם הזה, זה עולם הזה, בטח, מאוד נחמד, מאוד נחמד לדבר בעבר. כמו שאני מבין מדינה צריכה צבא, וצבא, אני אגיד לה, אולי יש פה הרבה שמאוד מתלהבים, בסוף צבא, זה לא משהו כזה אידיאלי, אנחנו לא אוהבים צבא ולא רוצים צבא, אנחנו רוצים איש תחת גפנו ותחת עינתו, וחזתו חרבותם לנתיב וחזתם למזמרות. לא רוצים, אבל אני מבין שאין ברירה, וצריך ללכלך את הידיים הפעם כפשוטו, וחייבים ללמד נשק וללמוד אלימות, כי אין ברירה, ואויבינו עומדים לחיותינו. אז אותו דבר, אין ברירה, ואנחנו חייבים לחיות בתוך עולם הזה, גם בדברים אחרים. וזה אומר גם לשמור על קדושת הברית, ולהינשא לשמור על קדושת הברית, וגם זה אומר שאני צריך לעסוק בגיוס כספים, לפי מה שמותר עליי. זה הדבר ראשון. והדבר השני, החשש ההפוך. זה לא שלא נעים לי, אלא שאני מפחד. מה זה יעשה אותי? מה זה יגרום לי? האם זה משחית אותי? האם זה בסוף הופך אותי האם זה משפיע על מידותיי? כן, זה גם בהחלט בעיה. זה גם בהחלט הופך אותי למחוספס. אני לא נעים לי לעסוק בזה. נכון? אני מסכים? לא קל להיות יוסף. צריך אחיד בשמיו וארה. אין ברירה. אנחנו חייבים, עם ישראל נקראו שארית יוסף. זאת אומרת שזה אחד מהיסודות של עם ישראל. אחד היסודות של עם ישראל, אולי היסוד המרכזי, שאנחנו מצליחים, אנחנו שואפים ומצליחים
גם להחזיק ראש מעל המים וגם לפעול בתוך העולם. וזה לא פשוט, ובמהלך הגלות באמת היה צד כזה שקצת התנתקנו מהעיסוקים החומריים, כל מיני וריאציות, לפחות ברמה הלאומית, אבל עכשיו זה נדרש מאיתנו. נדרש מאיתנו בכל הרמות, גם נדרש מאיתנו ברמה הפוליטית, שאנחנו צריכים לפעול פוליטית מה שצריך, וגם נדרש ברמה המשפחתית, כמו שאמרנו, וגם נדרש בזה שאנחנו צריכים לחלץ חושים, לגייס כסף למען ישיבת הגולן, שנרבות תורה בעם ישראל. בסוף, זה ככה זה עובד, כל הזמן, דמותו של יוסף צריכה להיות מולנו, שאנחנו דאחים בשמי ובארה, מחזיקים בשמי ובארץ, שמצד אחד אנחנו עושים מה שצריך, ולפעמים צריך לדעת, לפעמים יש שאלות הלכתיות, שמשאלו כמה אני מרמה, כמה אני זה, איך אני מתאר את הישיבה, טוב, יש שאלות, כבר מסילת ישרים כבר מדבר על המסחר, איזה דברים מותר להגיד, דברים אסור להגיד, בסדר? זה באמת שאלה, איך אני מגייס כספים בצורה נכונה וטובה, ולא בצורה שלילית ופוגענית. בצורה מכובדת ונעימה, נכון? זה, אני צריך לפעול בעולם בצורה נעימה, ומצד שני כל הזמן לזכור להחזיק ראש על המטרה הכוללת. אנחנו לא עכשיו מגייסים כספים, זה לא בשביל החשבון בנק הפרטי של אף אחד, וזה לא בשביל שיהיה לי יותר נעים בפנימייה, או שאני כבר אני אזכה להיות בפנימייה החדשה, זה לא העניין בכלל. העניין הוא שאנחנו רוצים שישיבת ברוך השם, ישיבת הגולן, גדלה בתלמידים משנה לשנה, ואנחנו רוצים, ברור, ש... אם אין קמח אין תורה, שבסיס, צריך בסיס חומרי נאות, בשביל שיהיה אפשר ללמוד תורה ברחבה ובהשקט. אז אני מאחל לכולנו, כל אחד ואחד מבית הישיבה באשר הוא, לזכות עם עדותו של יוסף בחיים באופן כללי, כל אחד ואחד במקום שלו, משנה גם בישיבה ואחרי ישיבה וחוץ ישיבה, וגם בעזרת השם שאנחנו נצליח, שיתקיים בנו, וכל אשר עושה השם מצליח בידו, שאנחנו את הקמפיין הזה נעשה, עם שני הדברים, להצליח קודם כל בחומריות, בלי להתבייש, נגייס הרבה כסף, הרבה מיליונים, מי שצריך, ונעבוד קשה, ולא נתבייש וזה. מצד שני, כל הזמן ראש מעל המים, כל הזמן נזכור את המטרה הגדולה למען שמו באהבה, בעזרת השם.